ינחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי וכו', לכן הנני נותן לו בריתי שלום. אני ידבר פה על דבר שהוא נראה פשוט, של כל תינוק בן יום יודע אותו, אבל בכל זאת רואים שקשה לחוות את המציאות של השגחתו יתברך באופן שזה ילווה את האדם. רואים פה בפרשה שרואים, כל אחד יודע שרואים. האם כרגע אנחנו מרגישים שרואים? אני יודע שמצלמים אותי, אבל יש, האם אני מודע לזה שיש צילום הרבה יותר משמעותי? אם אני עכשיו בטעות יעשה פעולה שתבייש אותי, אז אני מאוד יוטרד, זה יעמוד מאוד בראשי, שאיך מול המצלמות, כמה אנשים ראו את זה? מי יודע? אפילו יראו את זה מאות, אלפים, יהיה לי הרגשה מאוד לא טובה על זה שעשיתי כזה דבר. אבל מול הקדוש ברוך הוא, אדם שוכח שבעצם הקדוש ברוך הוא נמצא פה. וזה את הנקודה הזאת שהקדוש ברוך הוא נמצא, אדם צריך לחיות לעצמו, והשאלה איך מחיים את המציאות השם. כי פה רואים את מציאות השם, העולם הוא לא הפקר. יש פה אדם שעושה מעשה של עבירה, ויש פה, את פנחס שמקנה את קינת השם, והוא ולא אחר זוכה לבריתי שלום. דוגמה יפה ופשוטה שנתתי פעם לעצמי, אנחנו רואים שגדולי ישראל זכו לרוח הקודש. רוח הקודש, יש לזה בשערי קדושה אומר חמישה אופנים יש לרוח הקודש. רוח הקודש, זאת אומרת מאז מתן תורה היה 1,000 שנה בדיוק נבואה. במתן תורה היה נבואה לכל כלל ישראל. מאז היו נביאים דור אחרי דור במשך 1,000 שנה בדיוק. ברגע שהסתיימה תקופת הנבואה, מלאכי הוא הנביא האחרון, 40 שנה אחרי תחילת בית שני, מתחילה תקופה של רוח הקודש. החילוק בין רוח הקודש לנבואה, נבואה זה כה אמר השם, זה גילוי של הקדוש ברוך הוא. יש אספקלריה מהירה, יש אספקלריה שינה מהירה, אבל זה השם, השם מדבר עם הנביא. רוח הקודש זה כבר לא דבר השם, כן? אי אפשר לבוא ולומר שמישהו, יש איזה מקום שכתוב שאריזל היה נביא. נביא הוא לא היה נביא. נביא זה דבר השם. רוח הקודש, רוח הקודש, מה זה אומר רוח הקודש? אמרתי שיש חמישה אופנים ברוח הקודש. אחד מחמשת האופנים זה גילוי נשמות הצדיקים מהדורות הראשונים. זאת אומרת, נשמות של צדיקים מתגלים לאדם שחי פה בעולם הזה, כגון, יושב הגאון מווילנה ומתקשה בפשט בזוהר הקדוש. מתקשה ומתקשה ולא יודע פשט. מי מגיע ממטיפתא דרקיא לגלות לו, לבאר לו את הפשט? יעקב אבינו. מניין ידענו את הגילוי הזה? הגאון הרי לא סיפר. הכלל בידינו, מי שיש לו לא אומר, ומי שאומר, אז אין לו, כן? הגאון מווילנה לא עמד וסיפר את זה. הוא פשוט פלט את זה. רבי שלמה מתלצ'ין, שהיה אחד מתלמידיו, אומר שבאמצע לימודי איתו, הוא אמר לי, את זה אמר לי יעקב אבינו. זה אותו זוהר הקדוש שהוא התקשה בו זמן רב, הגיע נשמס יעקב אבינו, רבי שלמה מתלצ'ין אומר, הוא פלט את זה, תוך כדי שאנחנו לומדים. גם בכתבים שלו רואים, אצל הגאון מווילנה, אמר לי אליהו זכור לטוב, זה כתוב בכתבים שלו, הוא לא הלך להראות את זה לאף אחד, אבל אחרי פטירתו, תלמידיו מעידים, ראינו בעיניים. רב חיים מוולוז'ין שהיה גדול תלמידיו, אומר שהוא שמע את זה מהגאון בעצמו. שוב פעם, לא הלך לספר לו את זה, אלא זה היה על ידי כל מיני סיבובי דברים.
יש הקדמה לספרא דצניעותא, הידוע שהזוהר הקדוש מתחלק לעשרה חלקים. אחד מהחלקים של הזוהר נקרא ספרא דצניעותא, הגאון כתב ביאור על ספרא דצניעותא. ויש לרב חיים מוולוז'ין הקדמה לביאור הגאון על ספרא דצניעותא. בהקדמה הזאת הוא כותב על גדלותו של הגאון מווילנה. ושם הוא מספר כל מיני עובדות, ודבר מפליא לראות כמה שרבי חיים מוולוז'ין, שמספר שם את העובדות, זה לא כמו שהיום מספרים סיפורים, ובן אדם שהוא אברך, הוא יודע שסיפור צריך להיות עובדה, מי אמר, הוא צריך לראות דברים בהירים, כן? לא, אתמול למשל סיפרו לי איזה סיפור, אמרתי, הכל נפלא, רק המקור הראשון חלש. חלש, המקור הראשון, כן? אני לא אומר, אמרתי, אני לא אומר שזה לא נכון, רק חסר לי את נקודת ההתפעלות, כי המקור, מה המקור? המקור הראשון הוא לא ברור. על כל פנים, פה המקור הראשון זה רבי חיים מוולוז'ין. רבי חיים מוולוז'ין, הוא היה, מי שיודע, לא יגזם באות אחת, הוא לא יגזם באות אחת מגודל עירתו. מגודל עירתו, ורואים שם בהקדמה לספרא דצניעותא הדברים נוראים, איך שהוא מדקדק בכל עדות, מה שמעתי ומה ראיתי, ממש בצורה נפלאה. יש שם דקדוק נפלא, ורואים שהם היו בגדר משמשים לפניו במרום. זאת אומרת, הם היו נמצאים פה בעולם הזה, העירת שמיים שלהם הייתה ברמה כזאת, כנמצאים לפניו במרום. רועדים ויראים לשנות כי הוא זה מאיזה עובדה. אז הוא מספר בהרבה הזדמנויות, שהוא בכל זאת ידע על גילויים שיש לגאון מווילנה. והגאון מווילנה הוא לא, כמובן לא יחיד, אלא כמו שאמרנו, בכל דור ודור היו גילויים סדירים מן השמיים, החל מהרגע שהפסיקה תקופת הנבואה, התחילה תקופת רוח הקודש. דור אחרי דור, לכמה מגדולי ישראל בו זמנית, יש ימים של קשר, ככה לשון החזון איש, ימים של קשר, כן, זה לא כמו שמציאות של, שיש אסתר פונים, אלא גדולי ישראל זוכים לקשר ישיר, אמנם זה כבר לא דבר השם, זה ירידה בדרגה, אבל נשמות הצדיקים מהדורות הראשונים. לפני הגאון למשל היה חי הרמח"ל, יש בכתב יד קודשו גילויים סדירים שקוראים לו, שיש לו מן השמיים, הספרים שלו מלאים, פותחים את הספרים של הרמח"ל, רואים אמר לי אברהם אבינו, אמר לי אדם קדמה, אדם הראשון, אמר לי ראיה ממנה, וכו' וכו'. רוח הקודש, זאת אומרת שזה גילוי נשמות הצדיקים מהדורות הראשונים. נשאלת השאלה, כן, למשל בדור שלנו, מי ראינו למשל שהיה לו רוח הקודש, עוד אופן של רוח הקודש, היה לחזון איש. חזון איש לא סיפר את זה, באגרות חזון איש בהתחלה רואים, מה זה אגרות חזון איש? זה אחיין של החזון איש, הרב גרנמן, זיכרונו לברכה. אני ברכתי מקודם, אז אני לא צריך לברך. האגרות חזון איש הוציא אחיינו, קראו לו הרב שמריהו גרנמן. אח של רב חיים גרנמן, הרב שמריהו. הוא הוציא את האגרות, והוא, פותחים את אגרות חזון איש, רואים ככה, מצאתי, מי מצא? הרב שמריהו. כשהוא חיפש במגירות של החזון איש, אחרי פטירתו, לאסוף את האגרות, מצאתי בכתב סתרים. גילוי שהיה לחזון איש, נשמת נפטר מגיעה אליו מהעולם העליון. מצאתי בכתב סתרים, ואז הוא כותב מה שהחזון איש כתב לעצמו, הוא לא הלך לפרסם את זה, הוא בשבילו, כדי שאף אחד לא יבין שהיה לו את הגילוי הזה, כן? אז הוא כתב לעצמו בכתב סתרים את מה שהיה שם. אני שאלתי את הבן של הרב שמריהו, כן? הבן של הרב שמריהו קוראים לו הרב בורך גרנמן, כן? שאלתי אותו מה הכוונה בכתב סתרים, שאביך מספר שהוא מצא בכתב סתרים. הוא אמר לי
שבזמן מלחמת העולם הם היו מעבירים מכתבים ביניהם, המשפחה, פחדו שפתאום גורם עוין ימצא את המכתבים. אז הם, היה כתב סתרים בתוך המשפחה, שהיה ידוע בתוך המשפחה. ככה הם היו מעבירים את המכתב, את המכתבים אחד לשני. באותו כתב סתרים רשם החזון איש לעצמו. מה הוא רשם? הוא רשם שהגיע אליו נשמת אדם שעצר לאבא שלו ברבנות בקוסובה. חזון איש, אביו היה רב בקוסובה. בליטא יש מקום שנקרא קוסובה. שם היה אחד שעצר לאביו של החזון איש. אותו אחד שעצר לאביו של החזון איש נפטר. מגיע לעולם העליון ורואה שיש דין ויש דיין. איך הוא יכול לתקן את נשמתו? אז יש דרך לתקן את נשמתו על ידי בנו שחי פה בעולם הזה. זה היה חזון איש, אביו של החזון איש, שקראו לו הרב שמריהו יוסף קרליץ, כבר נפטר. אז נתנו לנשמה הזאת אפשרות להגיע לחזון איש. והחזון איש מדבר איתו, והחזון איש כותב ככה: לא נתן לי לעוזבו עד שאברכו. זה בכתב סתרי. לא נתן לי לעוזבו עד שאברכו. כן. לא נתן לי לעוזבו, כך כותב החזון איש. אתם שומעים? לא נתן לי לעוזבו החזון איש. בתחילת אגרות חזון איש מספר על גילוי נשמת נפטר, והוא שמה כותב החזון איש לעצמו, כן? לא נתן לי לעוזבו עד שאברכו. מה זה לא נתן לי לעוזבו? עד שאברכו. יש פה איזו אפשרות שהנפטר, כן? לא נותן לחזון איש אפשרות לעוזבו, עד שאברכו. יכול איכשהו להכריח את החזון איש. אמרתי לו, ממש במילים של, בכתב של החזון איש, לך לשלום. שתי מילים אמרתי לו, לך לשלום ולא נח דעתו. לא נח דעתו. מהשתי מילים האלה שאמרתי לו, לא נח דעתו של הנפטר. אמרתי, אומר החזון איש, אמרתי, יהי רצון שתתקן את הנפש הזאת תיקון גמור, ותסלח את כל עוונותיו, תכף נח דעתו ונשאר במנוחה. אמרתי, יהי רצון, אמרתי לנפטר, יהי רצון שתתקן, פניתי שתתקן את הנפש הזאת תיקון גמור ותסלח. פונה החזון איש לקדוש ברוך הוא בתפילה על אותו נפטר, יהי רצון שתתקן את הנפש הזאת תיקון גמור ותסלח לו את כל עוונותיו. ככה פניתי לקדוש ברוך הוא בתפילה. מה הגיב הנפטר? תכף נח דעתו ונשאר במנוחה. שמתם לב שאני מנגן לכם את זה? אז המנגינה הזאת לא מוצאה הרגע, אני לא כזה שיכול להמציא מנגינה בו זמנית. זה זמירות שבת. כי צריכים להחדיר לילדים את הדין ואת הדיין. איך נחדיר את זה? צריך שיהיה משהו ש... תמיד, שיהיה חקק. זה הסוד של ההתפעלות של רבי ישראל. רבי ישראל סלנטר אמר שאדם לא משיב את הדברים ללב, כי הוא לא מתפעל מהם. אם נספר את הסיפור ונלך הביתה, אז מה יצא מהסיפור? לא יצא שום דבר. כולם מאמינים, בוא נגיד, אדם שבאמת בודק, יודע שיש דין ויש דיין, יש עובדות ברורות. כמו שאמרתי בהזדמנות, מצער לראות שעוצרים אברך ואומרים לו, אף אחד לא חזר משם והוא לא יודע מה לענות. אם הוא חי פה בעולם הזה ולא יודע מה לענות, אז זה לא טוב, זה מאוד לא טוב. צריך להיות לו ברור שמה, שיש עובדות ברורות, בעובדות ברורות שמראות שחזרו משם. אתם רוצים למשל סיפור שאני שמעתי אישית? המשגיח רבי חזקאל לוינשטיין, פעם בוועד,
פפונוביץ', אני אישית שמעתי מאחד שהיה שם נוכח בבת, כן, ראש ישיבה, שקראו לה רב שנקר, הוא נפטר, הוא סיפר לי שהוא נכח בבד. המשגיח אמר, אתם רוצים ראיות? מה שאומרים, שמישהו חזר משם, שיש דין ויש דיין. אומר המשגיח רבי חצקל, המשגיח רבי חצקל לוינשטיין מפונוביץ', המשגיח הקדוש, כן, נפטר בתשעין למדלת, כן? י"ח אדר תשעין למדלת. המשגיח הקדוש, צריכים לחיות כל דבר, כן? המשגיח הקדוש. אז המשגיח אומר לבחורים שהיו שם בבת, ככה מספר לי הרב צבי שנקר, הרב צבי שנקר חתן של רב שלום יושב דרום, זכרונם לברכה. אז הוא אומר, אני, ככה המשגיח אומר לעצמו, אני הייתי אצל החפץ חיים, בעיניי ראיתי נשמה שהגיעה לתיקון, בעיניי ראיתי, הגיעה לחפץ חיים לתיקון. לא דמיון, אני הייתי שם. הנשמה מדברת, החפץ חיים היה ואני ראיתי. זה לא הדיבוק ברדין. הדיבוק, העובדה המפורסמת ברדין, רבי חצקל לא היה שם. ככה אומר רבי חצקל, אני ראיתי בעיניי. רבי חצקל סיפר, אם כבר מדברים על רבי חצקל לוינשטיין, נגיד בסוגריים, אתם יודעים שישיבת מיר בשואה הייתה בשנחאי. בשנחאי היו הפצצות לא פסקו יומם ולילה, כיוון שזה היה שייך לאזור של יפן, יפן הייתה בעלת ברית עם גרמניה, לא פסקו שם הפסקות יומם ולילה. בחורי הישיבה באו למשגיח, בתחנונים נמות, עוברים מהישיבה למקום אחר, אי אפשר להיות פה בשנחאי. המשגיח אמר, לא מבטלים תורה, אם נצטרך לעבור ישיבה, עד שנמצא מקום חדש, זה לא זמנים כתיקונם, יהיה ביטול תורה ותפילה, לא עוברים. תמו התלמידים, תבינו, מדובר פה בשנחאי, היו גדולי עולם שם, זה לא תלמידים פשוטים. מה הפירוש? פיקוח נפש. זה לא כמו עכשיו שיש לנו פה קורונה, מתווכחים עד כמה זה פיקוח נפש, כן? עם קצת, או פחות מקצת, או יותר מקצת, שם מדברים על הפצצות הרוגים בפועל, בניינים קורסים. אומרים למשגיח, מה פירוש? פיקוח נפש. אבל עוד מעט לא נהיה בעולם הזה. אז עדיף לבטל כמה ימים תורה ותפילה ולעבור למקום יותר בטוח, בלי הפצצות. המשגיח סיפר, כן, אף על פי שאני לא מבין מה שהמשגיח סיפר, אני רק אומר לכם מה שהוא סיפר, זה גם דבר ששמעתי משתי מקורות כבר. זה לא רק מהרב צבי שנקר, זה גם מהרב משה ברנשטיין, מי שיודע, תלמיד מובהק של המשגיח בחצקל. אני אפילו צלצלתי לעוד אחד, רבי אברהם מלמד, זיכרונו לברוכו, הרב חיים ברמן. שאלתי כמה את המציאות, כולם שמעו את זה ממנו. אז המשגיח אמר שרבי רוחם ממיר, רבי רוחם ממיר, שנפטר, אני מדבר פה עכשיו שנחי, אנחנו מדברים בערך 6 שנים אחרי פטירת רבי רוחם ממיר. רבי רוחם ממיר, רב נוחום זאב, מי זה רב נוחום זאב? זה הבן של הסבא מקלם, כן? ורב צבי הירש ברוידה, שזה חתנו של הסבא מקלם, שלושתם מתגלים אליי בקביעות, והם אמרו לי שלושתם שלא לעזוב בשום אופן. ועל סמך מה שהם אמרו לי שלא לעזוב בשום אופן את המקום, זה נתן לי את החוזק לעמוד מול כל הישיבה, שבאו ואמרו, פיקוח נפש, פיקוח נפש, תבעו בהפצרה, הישיבה עובדת, והמשגיח עמד כצור חלמיש, לא עוברים. הוא אומר, מה נתן לי את הכוח? ברור שלא יכולתי לעמוד, הם צודקים. אחד משלושת רבותיי, כן, ובמקרה הזה כולם באו ואמרו לי, רבי רוחם ממיר, הרב שלו, כן, הידוע שרבי חצקל למד בקלם, הבס מדרש המפורסם של קלם, ודאי שמעתם על זה, רב נוחום זאב, הבן של הסבא מקלם, רב צבי הירש, שהוא היה ראש הבית המדרש של קלם, רב צבי הירש ברוידה, שלושתם מתגלים אליי ואמרו לי, לא לעזוב, יהיה בסדר. מה שאני שואל בסוגריים, לא בשמיים היא, כן? זאת אומרת, זה מה שלא קורא מבין בסיפור פה, לא בשמיים, לכאורה, אני לא בדקתי את הגדרים, כן? זאת אומרת, אנחנו רואים פיקוח נפש לפנינו,
זה נכון, אבל המשגיח יודע את הגדורים, אני לא בדקתי, זה מעניין לבדוק, כן? המשגיח יודע את הגדורים, והוא אומר שהם אמרו לו ככה. צריכים לעיין קצת. לא בשמיים היא, לכאורה. על כל פונים, על כל פונים, נחזור לחזוניש. החזוניש כותב בכתב ידו, ואמרנו שאנחנו מנגנים את זה כדי להתפעל מזה, כי מאוד חשוב להחדיר לילדים. כבר מגיל צעיר, חפץ חיים אומר שהסיבה שירדה האמונה, אני לא יודע אם פה את הלשון יש את זה, יכול להיות שפה בספר הזה אין את הלשון הזאת, אבל אני לא זוכר אם פה מופיעה הלשון הזאת של החפץ חיים, שהוא אומר שרואים היום ירידה באמונה, ירידה בירת שמיים, אז הוא אומר, אני לא יודע אם זה מופיע פה את הלשון, לא, זה לא מופיע, זה היה צריך להיות פה כתוב, כן. במהדורה אחרת ראיתי שזה כתוב פה, את הלשון של החפץ חיים, הוא אמר שהסיבה שלא מדברים על זה, עבדה אמונה נחרטה מפיהם, כיוון שלא מדברים, עבדה אמונה. אומרים, נפחיד את הילדים. לא מפחידים את הילדים. יש, אדם יודע שהולכים מפה, והנה רואים שהעולם הוא לא הפקר, עשו מחלוקת עם אביו של החזון איש, אותו נפטר, הגיע לעולם העליון, הוא היה בבעיה עצומה. כן, הוא עמד לקבל עונש עצום על זה שהוא עשה מחלוקת עם הרב של קוסובה, והדרך היחידית שנתנו לו זה להגיע פה לבני ברק, למקום שנמצא החזון איש. כן, סיפור מביל על הרעיון, עובדה, זה עובדה, כמו שאמרנו, זה עובדה, זה מקור, מוצא, כן, זה כתב ידו של החזון איש. לא נתן לי לעוזבו עד שעברכו, אמרתי, לך לשלום, ולא נח דעתו. אמרתי, יהי רצון שתתקן את הנפש הזאת, תיקון גמור, ותסלח לו את כל עוונותיו, תכף נח דעתו ונשאר במנוחה. ופה אני שואל שאלה בסיסית ופשוטה שאתם תשמעו. שאלה פשוטה שאני שואל, למה לא באים משמיים אולי להתגלות לי או לכם? מה אתם אומרים? גם כן, שגם לנו יהיה גילויים. למה דווקא לרמח"ל? למה דווקא לרבי יוסף קארו? למה דווקא לאריזל? למה דווקא לגאון מווילנה? למה דווקא לתלמידי הרמח"ל, לתלמידי האריזל? וכולי וכולי, מי שיודע, בכל דור ודור היו גילויי רוח הקודש לגדולי ישראל. למה? הרי, אתם שומעים, אנחנו באים לבית הכנסת ורואים הרבה אנשים מתפללים בתחנונים, נכון, ונראים ירא שמיים שלמים, והם לא זוכים למדרגות האלה. מדוע? לבוחן לבבות. רואים? רואים. יהודי צנום, כפוף, בבני ברק, חזון איש, כן, לא עושה הרבה רעש, שייף איל, שייף נפיק, ולא מחזיק טיבות על הנפשי, רואים, ומצאת את לבבו נאמן לפניך, מהשמיים, לייזר פנימה לעומק חדרי הלב, ומצאת את לבבו נאמן לפניך, וחרות עמו הברית. הצגות אפשר לעשות פה בעולם הזה. בעולם הזה חושבים, זה צדיק, זה צדיק יסוד עולם. בסדר. עולם הזה אלמא דשיקרא. ראיתי עליונים למטה ותחתונים למעלה. כן. אבל בואי רואי לום לתוך חדרי בטן. ומצאת את לבובו נאמן לפניך. נאמונוס, נאמנות. נאמנות זה בכל מצב, גם במצבים הקשים. צריכים לדעת שנאמן זה דרגה קשה ביותר. להיות נאמן. אדם אומר פלוני נאמן. מי שקצת מבוגר יודע שיש אנשים שתחשוב 30 שנה שהם נאמנים אליך, בשנה ה-31 תגלה שלו. כן, סיפור, ניסיון, פתאום אתה לא מכיר אותו. אתה מתפלא, אל תתפלא. המשנה במסכת אבות, פרק ו'. כן, מה אומרת המשנה? כל הלומד תורה לשמה זוכה לדברים הרבה. בין הדברים שהוא זוכה, לגילויים מן השמיים, באחד הנוסחאות כתוב, וכתוב שמה, נאמן. פססס, חשבתי שנאמן
לא צריך להיות במדרגה כזאת, כזאת, כזאת גבוהה. מודיעה לך המשנה, אתה רוצה שגם בשנת ה-31 שלך לא תתאכזב עם הקשר עם החבר הזה? כל עוד הוא לא יהיה בגדר מה שכתוב שם במשנה, ייתכן שתתאכזב. אפילו מהחברים הכי הכי קרובים שלך, אפילו מהבן היחיד שלך שמסרת את הנשמה עליו, קמת באמצע הלילה, השקעת את כל הכספים האפשריים, עשית את כל מה שאתה רוצה למענו, הבן! יש הפתעות בחיים. כל אחד מבוגר יודע שבמשך החיים אדם מחזק את עצמו, אני לא עושה כדי שהוא יבין שאני עושה. אני עושה כי כך צוויתי, כי אחרת יהיה לך אכזבות. אם אתה מצפה שמישהו, כן, אם אתה מצפה שמישהו יגיב לך מה שאומרים, תגובה בהתאם, אנשים מוכזבים, תראה מה אני עושה למענו, נכון? ישבנו פה בשיעור, כבר שמענו 10 שיעורים, כדי שיהיה פה ריכוז, הוא העריך את השיעור עד 4 בבוקר, העיניים שלנו נעצמות, שתינו 10 כוסות קפה, וב4 בבוקר הוא לא אמר לנו שלום אפילו. נכון? יכול להיות. יכול להיות דבר. אבל לומד תורה לשמה לא. הוא לא ישכח. זה פלא. הוא לא ישכח. הוא לא ישכח. אתה יודע למה הוא לא ישכח? אתם יודעים למה הוא לא ישכח? כיוון שהשם יתברך עמו. רבותיי לימדוני כי בכל תנועה צריך להתייעץ עם חלקי השולחן ערוך. לשון החזון איש. רבותיי לימדוני, כי בכל תנועה צריך להתייעץ עם חלקי השולחן ערוך. אז ב4 בבוקר הוא גם התייעץ, ואומר לשולחן ערוך, תגיד שלום, תגיד תודה, התאמצתם, יישר כוח. רבותיי לימדוני, כי בכל תנועה צריך להתייעץ עם חלקי השולחן ערוך. זה הסוד. אז מה רואים? רואים! רואים! מה רואים? רואים שמה שהחזון איש אומר, כי בכל תנועה צריך להתייעץ עם חלקי השולחן ערוך, הוא באמת מקיים את זה בפועל. הוא לא רק כותב את זה, אלא גם חי את זה. כמעט, לשון החזון איש, כמעט כל מה שאני עושה, אני אנוס על פי הדיבור, ביותי שבור ורצוץ, כל היום עם... ולא זכיתי לשום עונג מתענוגי החיים, נוסף לכאב והגוף ושבירתו כל הימים. העונג היחידי הוא לי לעשות רצון קוני, ואין לי צער יותר גמור מכישלון באבון. רבותיי לימדוני כי בכל תנועה צריך להתייעץ עם חלקי השולחן ערוך. אז אם כן, לא נתן לי לעוזבו. אתם מבינים, מגיעים מעלמה, מנשמה. מאיפה יודע את הדרך? תגידו, יש להם תמרורים שם? מהשמיים? להגיע לבני ברק, לבית של החזון איש? מאיפה יש להם איזה תמרורים שם? מה אתם אומרים? איך הם מגיע, איך הוא מגיע לחזון איש? ומצאת את לבובו נאמן לפניך וחרות עמו הברית. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעליי בקנו את קינתי, ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. קנאות לשם שמיים, לכן אמור לו, הנני נותן לי לו בריתי שלום. קינה לשם שמיים, בשלמות השלמה. רק הקדוש ברוך הוא יכול להעיד את זה. רואים? ברגע ש... אז איך אדם משכנע את עצמו שרואים? אז עכשיו אנחנו מדברים על אחד הסודות. אחד הסודות זה, קודם כל, לא שיהיה במצב עבדה אמונה נחרטה מפהם. קודם כל תדבר על זה. דבר שני, תתפעל מזה. ותעשה אחד העצות, מה שאמר רב ישראל, תנגן את זה. כל אחד עם הדרך שלו. תנגן את זה, תנגן, תנגן. תחיה את המציאס של השגחה, שרואים. ככל שאדם יחדיר את זה יותר, תבינו, אנחנו נמצאים, זהו הניסיון. כי זהו הניסיון. מהו הניסיון? אומר הרמח"ל בדעת תבונות. כן. מה אומר הרמח"ל? מהו הניסיון? מהו הניסיון? דוד המלך אמר, דוד המלך עליו השלום אמר, ואני כמעט נטיו רגליי,
כי זהו הניסיון לראות היעמדו בני אדם באמונתם. מתי? באסתר פונים. ולא תמוש מלבבם היתד התקוע לאמור ודאי כל אמונה ואין עוול ואף על פי שאין אנו מבינים את דרכיו. אומר הרמח"ל שמה בדעת תבונות, ואתה צא וחשוב כמה יהיו חביבים לפניו יתברך הצדיקים אשר יעמדו בניסיון הזה, וכמה שכר גדול יינתן להם חלף עבודתם לעתיד לבוא. אומר הרמח"ל, מהו הניסיון? מאסתיר פניו יסבורך, ואתה צא וחשוב כמה יהיו חביבים לפניו יתברך הצדיקים אשר יעמדו בניסיון הזה, שלמרות אסתר הפנים הגדול, בכל זאת, וחיכית לו, וקיווית לו, אין לך שעה קשה מאותה שעה, שאמר הקדוש ברוך הוא, ואנו יחי אסתר אסתיר פניי, ביום ההוא, ואף על פי כן, וחיכיתי לו, וקיוויתי לו, האסתר פונים. אז ממילא, לקחת עובדות, לצייר לעצמו, לנגן אותם, להחדיר, לחיות אותם. ניתן דוגמה, אחת או שתיים. גם הדוגמה הזאת, גם הדוגמה הזאת שכרגע ראינו בפרשה, כן? מה הדוגמה? אני אשכנזי, אני לא יודע איך זה בנוסח ספרד, אבל אצלנו יש בראש השנה, וכל מאמינים, מכירים את זה? בכל מאמינים, אין את זה, בכל מאמינים, והיי, לא, עכשיו ננגן לכם מה שאומרים בראש השנה, על יסוד, בכל מאמינים, אנחנו בזמירות שבת בבית, לוקחים עובדות מחזל, ומהרישוינים, ומהאחרוינים, ומהפסוקים, וכל מאמינים, שבהשגחה, והוא תרם קילה לדבר, והנה רבקה יוצאת. פלא פלאים, פלא פלאים, יכול לחיות את האדם. התבוננות בשורה הזאת יכולה לחיות את האדם, לתת לו עוצמה נורא, הוא מרגיש. הוא ניגש אחרי זה לתפילה, זה משהו אחר לגמרי. הוא חושב על זה. הוא חושב על הסיפור הזה למשל. כך האדם קורא את זה בלי צריך, עצור, תנגן את זה, תחשוב על זה, מה? אני מכיר, אמרתי, סיפרתי את הסיפור הזה, שמעתם את זה, נכון? אני מכיר על אחד שכבר היה לו מזכירה, כל כך היה קשה לו למצוא שידוך. הוא כבר לקח מישהי ששילם לה כסף. כל יום ישבה שעתיים על הטלפונים למצוא שטחניות. ברוך השם בסוף התחתן. אבל אם אין סייעתא דשמיא, אתה מגיע לבאר, היא לא שמה. אתה יושב שם 10 שעות, אתה חוזר הביתה, אז היא יוצאת, נכון? אבל מכיוון שאל עבד אברהם אנוכי, עבד אברהם אנוכי, השליחות, מי שלח? אברהם אבינו. והוא תרם קילה לדבר, עוד לא הספיק לומר את הסימן בינו לבין עצמו, אתם שומעים? והוא תרם קילה לדבר, והנה רבקה יוצאת. פלא פלאים, איך זה יכול להיות? רואים! רואים, רואים, ואדם ביום יום גם יראה הרבה דברים כאלה. לפעמים אני מאוד שמח שדברים לא הולכים לי. אני אומר יופי שלא הלך, שווה שלא הלך, כי ראיתי פה את יד השם, זה היה שווה כל און דאלמה. אני מחפש את זה, לא יודע, כן מצליח, לא מצליח, לא משנה לי בכלל. השם מדבר איתך, לא יודע באיזה אופן הוא רוצה לדבר איתי. אני מחפש איך הוא, מה קורה פה? מה הוא יחליט, אם אני אצליח, לא אצליח, מה זה נוגע לי? שאלו את הרמח"ל, הרמח"ל היה עיר השמיים, בוער כאש, היו לו כל מיני דברים, צרות צרורות בחייו, צרות צרורות הרמח"ל סבל, לא נעריך מדוע. שאלו אותו, הרמח"ל, אתה ירא שמיים עצום. מה אמר הרמח"ל? אני שלו, והעולם שלו, ואם הוא עושה כן, אני, מה אכפת לי? אני שלו והעולם שלו. ואם הוא עושה כן, אני, מה אכפת לי? זה הכל שלו, אני אורח פה. אני במלון, אורח, יש בעל הבית. אני, מה אכפת לי? הלוואי שנזכה לאפס קצהו של מדרגה כזאת.
אז רואים, רואים את פנחס, רואים, רואים את פנחס, לכן אמור לו, הנני נותן לו, וכל מאמינים, נכון, שבהשגחה, הנני נותן לו בריתי שלום, משמיים ראו את הקינה שקינה לשם השם, בשלימוס, בלי שום משהו פרטי לעצמו, הוא לא מחפש לא התקדמות ולא מציאת חן, אלא רצון השם. רצון השם, יש פה סיכון, הוא סיכן את עצמו, סיכן את החיים שלו. אין לו אלא רצון השם, הוא לא מחפש פה למצוא חן בעיני אף אחד, הוא לא מנסה לקדם את עצמו, נכון? הוא לא מנסה לקדם את עצמו. אוי! לא מנסה לקדם את עצמו. הרי כל אחד, בסוגריים, אני לא אגיד, כבר הזכרתי את זה גם בשיעור הקודם, אני לא רוצה להזכיר דברים כאלה בתור דברים קדושים. אבל תחקרו, תחקרו, אתם פה בירושלים. תחקרו מדוע צריכים להילחם בשתיים בלילה בגבעת התחמושת, צנחנים בקרב פנים אל פנים, כאשר אפשר על ידי חיל האוויר, כאשר המפקד חטיבת השריון אומר שכבר לפני המלחמה בטנקים, יש בטנקים כרטיסי ירייה. מה הכוונה? כדי שלא תצטרך בית המלחמה לכוון את התותח ולמדוד מה המרחק שלך בינך לבין המטרה, מכינים כרטיסים, דהיינו פגז הזה ל-1200 מטר. הכרטיסים היו מוכנים על גבעת התחמושת, אומר המח"ט השריון. נו, אז אתה לא יותר טוב מאשר לשלוח אנשים פנים אל פנים? לא יותר טוב, אלא התשובה היא, תקעו אותי בתא הקפאה, אומר מוטה גור. צריכים להתקדם. אז שולחים את החטיבה שלך, כדי שהם יכבשו את זה ואתה תזכה בתהילה, למרות שאתה בקרב הזה היית בכלל מאחורי הקו הירוק. טוב, זה רק בסוגריים, לא ניכנס ל... כן, אני חושב שהיה טוב בדור הזה, כי אני רואה בלבול עצום בין צעירים שמכבדים כל מיני, אני אגיד לכם דבר מזעזע, אם כבר הזכרתי את זה, אני אגיד לכם דבר מזעזע שראיתי. התארחתי פעם אחת בשבת קודש אצל חתני וביתי, הוא נתן לי דירה, לא ידעו איפה אני מתכוון, יש לי ברוך השם כמה, אז ממילא לא ידעו למה אני מתכוון, איפה אני מתכוון. בכל אופן, הוא נתן לי דירה בבית של אברך ירא שמיים, תלמיד חוכם גדול, שאביו הוא אחד מגדולי המשגיחים בדור. אבא שלו עובד השם גדול. זה הדירה שהתארחתי בשבת. הילדים מוציאים לי מתוך הספרייה של הילדים, יש כזה משהו שפעם בחודש, זה נקרא ירחון זמן. שולפים לי את זה מהארון, מות הגור על הכריכה, גיבור. אני אומר לעצמי, תראה מה זה, החטאת הרבים. ושם עושים אותו בתור גיבור, כבש את הכותל, גבעת התחמושת. אמרתי, ילדים חרדיים, סבא שלהם ירא שמיים עצום, והם פה עכשיו קוראים על תעילת אדם ש... אז אמרתי לעצמי, הם כבר לא ידברו עם אותו בעירה של הסבא שלהם. כן? זה כבר לא יהיה אותו דבר. הם כבר קראו סיפורים של שקר, של שקר... זהו, תינה הייתה בליבו. זה פוגם. זה בסוגריים, כן? אנחנו עכשיו נחזור חזרה לעניין שלנו. בקיצור, אז אנחנו צריכים לצייר לעצמנו, כן? אנחנו צריכים לצייר לעצמנו את מציאוס השם יסבורך שנמצא פה בעולם ורואה. ואחד הדרכים, כן? יש עוד דרכים, אנחנו כרגע מדברים על הדרך אחת. אחד הדרכים זה ההתפעלות, לצייר, לשיר, כן? ואנחנו נתנו דוגמה של קטע אחד וניתן עוד דוגמה אחת. עוד דוגמה אחת, הפעם לא נספר על ה... וכל מאמינים שבהשגחה דפקו בדלת של רבי שי אבסן, נכון? זה סיפרנו בשיעור אחר.
את ההשגחה שדפקו בדלת של רבי ישעיה בסן, וביקשו ממנו לתקן את העירוב של העיר. מה, אולי סתם דפקו בדלת של רבי ישעיה בסן? אומר הרמח"ל, המלאך הדובר בי מגלה לי שמה? מה הוא מגלה לי? רבי ישעיה בסן שאל את הרמח"ל, תשאל את המלאך המתגלה אליך, תשאל אותו, מדוע, מה התיקון שלי, מדוע באתי שוב לעולם? אומר הרמח"ל, המלאך אומר לא לשאול שאלות כאלה, כי הוא לא רוצה שאלות פרטיות. הוא בא לומר פה את מה שמורים לו מן השמיים, ללמד אותי, כן? אבל לא לשאול שאלות פרטיות על מה באת, מה הסוד שהתגלגלת לפה. אבל כבוד תורתו לכבודו, חד פעמי הוא עונה. הוא אומר לו שאחד הסיבות על הוצאך מרשות לרשות ביום השבת. הוצאת מרשוס היוחיד סתרה דקדושה. לרשות הרבים סתרה אחרה. כך כתוב בזוהר, בתיקוני הזוהר. לא צריך להיות מקובל. כל ילד יודע שרשות הרבים זה סתרה אחרה. רואים את זה בחוש. לא צריך זוהר הקדוש לגלות לנו את זה. הזוהר הקדוש אומר, רשות הרבים נחש הקדמוני, אשת זנונים, סתרה אחרה. כל ילד בן יום יודע את זה. רואים את זה בחוש כל רגע לצערנו. רשות הרבי היחיד, סיטרא דקדושה, זה קצת חסר. חסר קצת שרשות היחיד היא סיטרא דקדושה. החזוניש אומר, בבית של ההורים שלנו, אצל רב שמריהו יוסף בקוסובה, מששו, היה אפשר למשש את העירת שמיים באוויר. מששו את זה. ראו את זה, מששו, כל תנועה. לא פלא שיוצא כזה בן. אחים שלו גם היו גדולי עולם, כל אחד. היו 9 ילדים, כל אחד גדול עולם. גדול עולם לעצמו. כל אחד יכול היה להיות גדול הדור. מפורסם שבכולם הוא חזון איש. אבל מי שמכיר את יתר האחים יודע שכולם היו בדרגות פיליות. מדוע? סיטרא דקדושה. אומר הרמח"ל, אומר לי המלאך, על הוצאך מרשות לרשות ביום שבת קודש, ואיך זה נתקן? מזמנים מן השמיים אפשרות של תיקון, כן? מזמנים מן השמיים אפשרות של תיקון. איך מזמנים? בתקנך העירוב פה פדובה העיר. כן? זאת אומרת, הרב, רבי ישעיה, נתנו לך מן השמיים הזדמנות לתקן את החטא על ידי תיקון העירוב. וכל מאמינים שבהשגחה דפקו בדלת של רבי ישעיה בסן, זה לא בטעות, דפקו בדלת של רבי ישעיה בסן, ומה אמרו לו? כבוד הרב, אנחנו רוצים שכבוד הרב יסדר את העירוב. זה לא בטעות הם הגיעו אליו, נכון? יש לכל אחד תפקידים, אחד אחראי פה למשל, הרבצת התורה. למה דווקא הוא התגלגל לידו הדבר הזה של הרבצת התורה? למה לא לאחרים? כל אחד רואה שמזמנים דברים אחרים. לכל דבר יש סיבה. מעת השם, כל דבר, בן קטון, בן גדול, לשון הרמח"ל. מעת השם, כל דבר, בן קטון, בן גדול, מסדר פה, כל מה שמסדר פה, מסדר פה את הזיכוי הרבים הזה, זה מעט השם כל דבר, כל דבר, בן קטון, בן גדול. השם מלא רחמים, השם מלא רחמים, מזמן לאדם הזדמנות, כל אחד לפי עניינו, וזה בתקנך העירוב פה פדו והעיר. אני אגיד לסיום עוד עובדה אחת, לומר לנו את הנקודה הזאת של השגחה פרטית, דבר פילי. זה מספר הארי הקדוש. הארי הקדוש מספר את זה למי? לרבי חיים ויטל. כן, הוא מספר לרבי חיים ויטל מהו סוד נשמתו. כמו שהמלאך אמר לרבי ישעיה בסן,
הארי הקדוש אומר על פי מה שמגלים לו ברוח הקודש, נכון, הארי הקדוש גם זוכה לרוח הקודש, כמו שכותב רב חיים ויטל, שבלי שמורי הקדוש אומר לי, מורי הקדוש אמר לי, אליהו הנביא זכור לטוב לומד מפי אל פה, כאשר ידבר איש עם רעהו, וזאת ידעתי מפי באמונה, רב חיים ויטל כותב שם בהקדמה. אבל אומר רב חיים ויטל, גם בלי שהוא אמר לי את זה, הרי דברים כאלה כמו שכותב מורי ורבי, את כל חוכמה סניסטו, את כל חוכמת הפרצופים, את כל קבלה סאריזל, ודאי שלמלא גילויים מן השמיים, רוח הקודש, ודאי שבשכל אנושי, אמה יעידון יותר מהכל שהדברים האלה מתגלים אליו מן השמיים. כי דברים כאלה אלמלא שגילו מן השמיים, מניין בילוד אישה יכול לדעת אותם. בכל אופן, הארי הקדוש אומר, הארי הקדוש אומר לרב חיים ויטל, אתם שומעים? הוא אומר לרב חיים ויטל, אתה רבי חיים ויטל, היית המגיד משנה. המגיד משנה על הרמב״ם. איך קראו למגיד משנה, אתם יודעים? וידל. וידל. וידל, הוא היה חי למעלה מ-100 שנה לפני רבי חיים ויטל. המגיד משנה מספר הארי הקדוש איך הוא מתגלגל עד שהוא מגיע לרבי חיים ויטל. הוא מסביר לו שלב אחרי שלב. המגיד משנה היה רב גדול, והגיע אליו שאלה בהגונה. הגיע אליו שאלה בהגונה למגיד משנה, והוא מה? טעה בפסק. טעה בפסק. אני לא זוכר אם הוא התיר אותה או שאסר אותה. אני יכול לראות פה אם כתוב פה, אם הוא התיר אותה או אסר אותה. בכל אופן הוא טעה בפסק. והוא אומר שזה אחד הסיבות הראשיות שהוצרח המגיד משנה, נושא כלים של הרמב״ם, שאת צדיק, הוא לא צריך את התוארים שלנו. אחד הסיבות זה הטעות בפסק הדין. אומר, אני אקריא רגע את הלשון של הארי הקדוש. עכשיו, דבר מאוד מעניין, דבר מאוד מעניין, שרב חיים ויטל כתב את מה שאמר הארי הקדוש על הנשמה שלו לעצמו, והוא הכביא את זה במגירה שלו. מעולם לא ראה את זה שום אדם. את מה שאני מספר לכם עכשיו, חוץ מרב חיים ויטל ששמע באוזניו מהארי הקדוש, שמספר לו מהי נשמתו ומהו התיקון שלו, שום אדם מעולם לא ידע את זה. איך נודע לנו? כאשר מסיים בנו של רבי חיים, כן, רבי שמואל ויטל, מסיים את הספר ב-38 הקדמות, כן, ב-38 הקדמות, 37 הקדמות, אומר עד כאן, 37 הקדמות בספר שער הגלגולים, 37 הקדמות, עד כאן מה שאבא כתב לפי מה ששמע מאריזל. הקדמה 38, אני כותב, הוא לא כתב את זה לאף אחד, לעצמו. זה בגודל מעלת נשמתו, והוא לא רצה מרוב הנבטנותו לפרסם את זה. הוא שמר את זה לעצמו, הוא כתב מה שמורו אמר לגבי נשמתו. והוא אמר לי מפורש שאחרי פטירתו הוא אוסר לפרסם את זה. ואני עובר על צוואתו, אומר רבי שמואל. למה אני עובר על צוואתו? כי ההקדמה הזאת יכולה מאוד לעזור לדור בירת שמיים. ושם בתוך ההקדמה הזאת מסופר את הדבר הזה, מה שאני מספר לכם עכשיו, שהוא אומר, אני מיד עם הדוגמה הזאת אנחנו הולכים לסיום, כן, בדוגמה הזאת הוא אומר שהמגיד משנה טעה באשת איש, רציתי רק לבדוק אם הוא טעה לכולה או לחומרה, אין נפקמינה, אבל בכל זאת לשלמות הסיפור, אני קורא לכם מתוך לשונו של רב חיים ויטל לעצמו, אמר לי הרב אילל שיש לו את הדברים בכתב היד של רב חיים בעצמו.
כי אני אמרתי לו שהחידה, אומר שהוא ראה, החידה כותב שיש לי את הכתב של רב חיים ויטל. כן, על מה שאני אומר לכם עכשיו, יש לה חידה, ככה חידה כותב. אז שסיפרתי את זה לרב הלל, הוא אמר לי, גם לי יש. אז אני אומר, בוא נקרא. אז הוא אומר, גם כן הראה, אני קורא מלשונו של הרי הקדוש, הקדמה למתחת, גם כן הראה דבר אחד אצל הרב מגיד משנה, אשר גם עליה נתגלגל, כן, אף על פי שעיקר גלגולו זה לא, זה לא בגלל הסיבה הזאת שעכשיו אני אומר לכם, אבל זה גם הייתה סיבה, והוא שפעם אחת בא לידו דין אשת איש, והיא תירה להינשא, והיא תירה להינשא, וטעה בדין, טעה בדין, התיר אשת איש, טעה בדין. ואמר לי, כך אומר רבי חיים ויטל, ואמר לי הרב הארי ז"ל, כי גם אני, רב חיים, טעיתי, גם אני טעיתי בדין עגונה. מה קרה? כי ביותי בחור, כשרב חיים ויטל היה בחור, כרגע כבר הוא לא בחור, כן? אנחנו מדברים פה על השנים האלה שרב חיים ויטל, הוא בין 28, 29, שין למד, שין למד א', עד ה' אב, תו שין למד ב', יום פטירת הארי הקדוש. כי ביותי בחור, בא לפני מורי מהר"ם אלשיך, נרו, דין אחד של אשת איש. רב חיים ויטל, ביותו בחור, היה בבית דין של רבי משה אלשיך. בחור בבית דין של רבי משה אלשיך, זה בית דין, התשובה היא, בספר מגיד משרים, אומר רבי יוסף קארו, המלאך, הדובר בי, איזירני, מהו איזירני? לטפח את רב חיים ויטל, כי הוא עתיד להיות גדול הדור, אחרי שאנחנו נלך פה מהעולם הזה, רב חיים ויטל הוא יהיה פה גדול הדור. אז לא לשכוח להשקיע בו, כן? אז ככה מספר רבי יוסף קארו, במגיד משורים, מה הוא מספר? הוא מספר, כבר ביותו בחור למד רבי משה אלשיך ז"ל רבות עם רב חיים ויטל. ביותו רב חיים בן 14 ציווה רבי יוסף קארו לתלמידו רבי משה אלשיך, שיזהר מאוד ללמד את רב חיים ככל יכולתו, כי רב חיים הוא העתיד להישאר אחריו בדור כממלא מקום, כממלא מקומו, כן, זאת אומרת, וזאת, המלאך מזהיר אותו על זה, כן, המלאך מזהיר את רבי יוסף קארו לדבר הזה, כן. עכשיו, בקיצור, כשהייתי בתור בחור בבית דין של רב חיים ויטל, הגיע וטעיתי. ולמה זימנו את הדבר הזה? לבית דין של רבי משה אלשיך, כדי שאני אתקן את מה שהמגיד משנה טעה. ואני, ששאל אותי רבי משה אלשיך, מה דעתי? אמרתי שדעתי נוטה להתיר אותה, ורבי משה אמר שגם הוא דעתו נוטה, והתרנו אותה, וזה היה טעות. כי לא עיינו מספיק בדין ההוא. ואמר לי הארי הקדוש, כי לא נזדמן אז הדין ההוא לפניי, אלא לתקן עוון ההוא. ואז, אילולי שעיינתי בו, אם באמת הייתי מעיין, לא הייתי טועה. והייתי מתקן מה שעבר המגיד משנה. ואמר שלכן עתיד, שים לב רבי חיים, עתיד לבוא לפניך הזדמנות נוספת של עגונה, ואל תשכח לעיין מאוד מאוד טוב, וככה תתקן. אז הוא אומר, ושעל כן עתיד לחזור ולבוא דין אחד כיוצא בו לידי, שישאל ממני חכם אחד סברתי בדין ההוא, ואשיב לו האמת, ובזה יתוקן אבון הנזכר. כי החטא לא היה במעשה אלא בדיבור בלבד, וגם אתה בדיבור, תלוי הדבר לתקן גם הדיבור. זאת אומרת, נשים לב, וכל מאמינים, שבהשגחה הגיעה העגונה לבית דין של רב חיים ויטל. מדוע העגונה מגיעה דווקא לבית דין של רב חיים ויטל? באותו בחור עם רבי משה אלשיך. חסר בתי דינים? חסר ערים אחרות?
לתקן, אין דבר סתם. וכל מאמינים שבהשגחה הגיעה הגונה לבית דין של רבי חיים ויטל. וככה צריך לחיות את כל העובדות, לצייר לעצמו, כדי שאדם, ככל שהוא חי יותר עם הקדוש ברוך הוא, הוא מגיע למעשים יותר מתוקנים, וזה יכול לתת לו כלי נפלא להצליח בעולם הזה, כדי לזכות לחיי עולם הבא.